מתי בחודשים האחרונים הבנת שזה הולך להיות הרגע שלכם? האמת היא שכשהתחיל כל הנושא של סדר פסח וקיבלתי המון המון אימיילים ומסג'ים מאנשים בכל העולם, יהודים בכל העולם, שאמרו לי כמה הם כאילו מתרגשים לעשות את הסדר על זום, הבנתי שעשינו את זה. זה עשה לך משהו באופן אישי שהאפליקציה שלכם בליל הסדר, אפליקציה מארצות הברית, היא בעצם שמטווחת בין אנשים? כמובן, קודם כל בתור ישראלי ויהודי זה היה כאילו ממש כיף לראות שאנחנו תומכים בקהילה הזאת, וגם בגדול אנחנו עושים באמת בזום לקדם את כל הנושא של תקשורת חזותית, ועכשיו שאנחנו יכולים לעזור לאנשים תקופה כזאת קשה, זה היה כאילו פידבק מעולה. צריך לומר שאת החברה ייסד אריק יואן, שהגיע מסין לארצות הברית לפני משהו כמו 10 שנים. החברה שווה עכשיו משהו כמו 40 מיליארד דולר, זינקה ב-100% בחודשים האחרונים בנאסדק. בכמה עלה מספר המשתמשים שלכם? אנחנו התחלנו בדצמבר, היינו בסביבות 10 מיליון משתמשים שנכנסו לפגישות. בראשון באפריל הגענו למספר של 200 מיליון ושלושה שבועות אחר כך אנחנו היינו ב-300 מיליון משתמשים ביום אחד. מטורף. מה, אתה יודע, זה תמיד אותה שאלה לגבי מוצר שפתאום מצליח. מה אתם עשיתם אחרת? הרי יש עוד חברות, יש את מסנג'ר, גם פייסבוק בכלל אמרו שהם גם יעשו זום, יש עוד אפליקציות של וידאו, יש בוואטסאפ. מה אחר בזום שהצליח לכבוש את כולם? הדבר העיקרי שעשינו מיוחד זה הפוקוס על הווידאו עצמו. זאת אומרת, יש הרבה אפליקציות של קולבוריישן, מה שנקרא, אבל אף אחד מהם לא אמר, אוקיי, וידאו זה הדבר העיקרי שאנחנו נעשה וכל השאר יבוא בתור משהו בשבילי. אנחנו חשבנו על זה ובנינו את המערכת באמת שתתאים קודם כל מה שנקרא video first. וזה התחיל מה שנקרא, כמה המערכת עצמה היא reliable. זאת אומרת, שאני לוחץ על הכפתור או לוחץ על הלינק, שהפגישה תקרה בצורה מאוד, כאילו, reliable. כן, כן, אז על זה אני רוצה לדבר איתך, כי היו טענות, כל מיני קונספירציות, גם בגלל שהיזם הוא סיני במקור, גם טענות שהשיחות מוקלטות, גם פריצה תוך כדי שידור, יש לזה גם שם זום בומינג. באמצע שידור לתוך השיחות, מה אתה יכול להגיד על הדברים האלה? אז קודם כל, אנחנו ממש מצטערים שהדברים האלה קורים. אנחנו בנינו את המערכת שלנו ללקוחות עסקיים, ובגלל הפוקוס שלנו על וידאו, למעשה המערכת הייתה מאוד מאוד מתאימה לסיטואציה הנוכחית, וכמו שאתה שמעת מבחינת מספרים, כל כך הרבה אנשים לקחו והשתמשו לנו בתקופה הזאת. עכשיו, ברמה הזאת, אנחנו סמכנו על מה שנקרא כל האדמינס של החברות האלה, שסדרו את הקונפיגורציה של האבטחה של המוצר. השיחות מוקלטות עוד? הקלטה של פגישה זה משהו שהמשתמש יכול לבחור בו. וברגע שהמשתמש מחליץ, ההקלטה היא שייכת למשתמש עצמו. אנחנו לא מקליטים את השיחה עצמה. טוב, נאמר שאנחנו מדברים בזום ממש כרגע, ואתה בחרת את הרקע הזה של סן פרנסיסקו מאחוריך. מה החלום? לאן אתם רוצים להגיע? אני לא אשאל אותך כמה אתה שווה במרכאות, זה כמה מיליארדים אני משאר, לדלג על השאלה הזאת, אבל לאן אתם רוצים להגיע? מה השאיפה הגדולה? אנחנו מבחינתנו, יש לנו חזון להפוך את כל הנושא של תקשורת חזותית לדרך העיקרית שאנשים מתקשרים מרחוק. יש מאוד חשיבות לנושא הזה בעינינו, תקשורת חזותית זה התקשורת האולטימטיבית. אז ככל שנפתור יותר ויותר מצבים שאנשים יצטרכו באמת להיפגש באינטרנט, יעשו את זה ברמה של וידאו ולא דרך טקסט או וויס, כמובן שיש
מקרים שצריך להשתמש בדרכים האלה, אבל שיגיעו בסופו של דבר לתקשורת החזותית לוידאו. תן לי איזה טיפ אחד למשתמש, משהו שאולי אנחנו פחות מכירים, איזה טריק. יש טריק ידוע שפחות למשתמשים שהם מאוד מתקדמים, יש אפשרות לשנות את האודיו לאודיו שהוא ללא פילטרים. וכשאני מדבר איתך כרגע, אז יש פילטרים שמנקים את האודיו מכל מי שבא מסביב. אבל אם אנשים רוצים לנגן או לשיר על זום, הם יכולים לבחור מה שנקרא original sound, that feature, שמאפשר לאנשים לשיר ולנגן בזה. טריק מצוין, אני רק צריך ללמוד לנגן ולשיר קודם, אבל חוץ מזה מצוין. יש לי אגב רעיון, אתה יודע. יש משהו שאני רוצה, כן, כן. אני רוצה להבהיר, לגבי מספר המשתמשים, יש כאילו בלבול בין כניסות של משתמשים למספר משתמשים כללי. מבחינת המספר שאנחנו נותנים, שהוא 300 מיליון אנשים, זה מספר הכניסות של משתמשים בכל יום, לא מספר משתמשים שרשומים בשירות. כן, ועוד הצעה לייעול, אתה יודע, כמי שאוהב ספורט, עכשיו רוצים לעשות משחקים בלי קהל, אז אולי האוהדים יהיו בסוג של זום, ברמקולים, תחשבו על זה. לגמרי, אם צופה בספורט, אז הדראפט של ה-NFL נעשה עד זום, והיה באמת שילוב של השחקנים עצמם שהיו בבתים שלהם, והאוהדים של כל קבוצה שהייתה בדראפט עצמו, והם שילבו את הנושא גם אוהדים וגם שחקנים עצמם תוך כדי הדרך. עודד גל, סמנכ"ל בכיר לניהול מוצר בזום העולמית בסן פרנסיסקו. שבת שלום לך, תודה רבה.